פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. מה הוא עשה? אומרת הגמרא, אשא עיניי אל ההרים, אל תקרא אל ההרים אלא אל ההורים. יעקב אבינו יוצא והוא מסתכל על ההורים שלו, שההורים שלו שלחו את אליעזר עבד אברהם, והוא היה מלא בכסף וזהב. ואנחנו יודעים שצריך לעשות השתדלות, כי הגמרא אומרת בברכות דף ל"ב ששלושה דברים אדם צריך להתחזק בהם: תורה, תפילה, מעשים טובים ודרך ארץ. מה זה דרך ארץ? דרך ארץ זה הכוונה השתדלות, אדם צריך לעשות את ההשתדלות. מכאן ואילך הקדוש ברוך הוא יעשה, אבל אדם יש לו חובת השתדלות שהוא צריך להשתדל לעשות. ובהשתדלות הזאת, לכאורה יעקב אבינו מסתכל ואומר, איך אני יכול לעשות השתדלות? אני מגיע בלי שום דבר. אליפז לקח הכל. בכל זאת יעקב אבינו הולך ועושה את השידוך, כי הוא אומר, אני צריך לעשות את שלי. ההשתדלות היא כשאני יכול לעשות, אבל אם אני לא יכול לעשות השתדלות, אז אני לא צריך לדאוג. זה הקדוש ברוך הוא יעשה הכל. גם את ההשתדלות, עד כדי כך. למה? כי כשאדם מגיע למצב שאין לו שום דבר וזה רק הבורא יתברך, אז הוא לא צריך לדאוג יותר. השם יתברך כבר יהיה איתו ביחד. כמו שאמרנו, שפעם אחת היה סיפור עם הרב מפונוביץ', עוד לפני השואה, שהרב מפונוביץ' רצה לבנות ישיבה, והוא היה רב עיר בריגה, זה היה עירה קטנה, והוא החליט שהוא חייב לעשות ישיבה. הלך והיה כומר שהיה לו בניין, והוא רצה למכור את המקום $30,000 מזומן. טוב, הלך אליו, הוא אומר לו, תקשיב, אני מביא לך 25, אני סוגר איתך עכשיו. הוא אומר לו, אין בעיה. אבל אתה צריך להביא לי מקדמה של $5,000, ואם אתה עד אחרי חודשיים, בעוד חודשיים אתה לא מביא את הכסף, 5,000 נהיים שלי, ונגמר המקח. בסדר? הלך, לקח מאשתו, היה לה $5,000, היה לה מהחתונה, לדוניה, הוא הביא לו. טוב, הוא התחיל לנסות, והתחיל לדבר עם אנשים ועם גבירים, וכל אחד מבטיח לו, והוא אומר לו, אני אתן לך אחר כך, ואני אתן לך אחר כך, אני אתן לך אחר כך, תכלס. עוד מעט מגיע חודשיים, והשם ירחם, באותו שבת שהוא לפני יום ראשון, שהוא צריך להביא את הכסף, התארח אצלו חמי וחמותו. אמרו לי, תגיד לך, אתה לא מתבייש? סיכנת את הכסף של הנדוניה. בקיצור, היה לו שבת, השם ירחם. בכל אופן, מוצאי שבת מגיע אליו שתי אנשים. מי שתי אנשים? שתי גבירים גדולים. מה אתם רוצים? אנחנו עשינו שידוך בינינו, ויש לנו $20,000 שאנחנו צריכים להפקיד אצלך במזומן כדי שלחתונה תביא אותו. אומר, אין בעיה, אני מסכים לקחת את זה, אבל בתנאי שחצי שנה אני יכול להחזיק את זה ולהלוות את זה למי שאני רוצה, אחרי חצי שנה אני אחזיר לכם את זה. טוב? מצוין, הביאו לו את זה, הכל היה על צד היותר טוב, והוא מביא את זה לפריץ באמונה שלמה, אפילו שהוא לא ידע מאיפה, פתאום השם שלח לו את הסיפור הזה, והוא חוזר מהפריץ והוא רואה את שתי הגבירים עוד פעם, מה קרה? התבטל השידוך. תחזיר את הכסף. הוא אומר, סליחה, התננו מראש חצי שנה, וככה הוא שילם את החוב. אפילו שהוא לא ידע בכלל איך הוא ישלם, אבל הוא לא ידע שצריך לעשות השתדלות, יעשה השתדלות. אבל שאין מה לעשות השתדלות, שהשם כבר יעשה, אז כבר לא צריך לעשות כלום, זה כבר השם יתברך יעשה. הוא עשה את שלו, הוא ניסה, הוא עשה, תשתדל. מכאן ואילך הוא כבר תלה יעבו בקדוש ברוך הוא. גם אנחנו לפעמים אנחנו חושבים, צריך לעשות ככה, צריך לעשות, צריך להשתדל. עכשיו כבר יותר לא צריך לעשות שום דבר. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש משום אדם. אצל עשיו, בפרשת ויצא, כתוב שיעקב אבינו נענש. למה יעקב אבינו נענש? כי הוא הסתיר את דינה מעשיו. הוא הסתיר את דינה מעשיו, לכן הוא נענש. וכמה היה אז עשיו לפי המדרשים? בן 93. בן 93 יכול לחזור בתשובה, כזה גוי גמור. הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאף יהודי אפילו בכזה גיל. עד כדי כך שאפילו שאם היה בכזה מצב, אדם צריך לעשות את ההשתדלות הכל כדי שיחזור בתשובה. כמו שמספרים שהיה איזה דרשן אחד שהוא היה באמריקה, קראו לו רב שבסי יודלביץ', שהיה דרשן גדול מאוד. יום אחד היה באמריקה, הוא ראה יהודי שהוא לומד תורה, אברך, הוא אומר לו, תדע לך, אני עכשיו יודע שהשם לא שוכח. מה קרה? הוא זוכר את סבא שלו, הוא אומר. סבא שלו היה בוכה כל פעם בדרשות שהוא היה מדבר, הוא היה בוכה שיהיה לו ילדים צדיקים, והבן שלו ירד מהדרך.
אבל התפילות לא הלכו ריקם, והנכד חזר בתשובה ונהיה אברך. כי אדם שמתפלל לבורא, הקדוש ברוך הוא שומר את הדמעות שלו, זה לא הולך שום דבר לפח. רק לפעמים הילד שחוזר בתשובה, או חס ושלום הילד שחוזר בשאלה, זה לא בגלל הילד, זה בגלל מה שמכניסים לילד. אם אתה אומר לילד כל הזמן אתה לא בסדר, ואתה לא מתנהג טוב, ואתה לא עושה טוב את רצון השם, אז מה הוא צריך לעשות? אם ככה הוא צריך לעשות, אז זה מה שהוא יעשה. אתה כל הזמן תגיד לילד, תכניס לו שהוא טוב, והוא צדיק, והוא חשוב, והוא ענק, וחסיד, וענב, וקדוש, בסוף ככה הוא יהיה. היה ראש ישיבה, קראו לו הרב ניימן, באור ישראל, בפתח תקווה. יום אחד הוא יוצא, יהודי סיפר שהוא הלך איתו ביחד, הוא היה גם אז בחור, הוא הלך איתו ביחד, הוא יוצא עם המשגיח, והוא רואה בחור שיוצא החוצה. לאן הוא הולך? הראש ישיבה שואל אותו, לאן אתה הולך? הוא אומר, יש איזו הצגה במועדון, זה וזה, אני הולך לשם. בלי להתבייש. טוב, לקח הרב ניימן את הסוודר שלו, הוא אמר לו, תלך, אבל תיקח סוודר שלא תצטנע. הבחור אמר לו ראש ישיבה, אחרי תגיד לי, אתה משוגע, אתה נותן לו סוודר למועדון הזה? נותן לו 2 סתירות. אבל אתה אל תתערב בחינוך. למחרת הוא מגיע לישיבה והוא תופס את עצמו שהוא עשה דבר נורא, והוא מתחיל לחשוב ולא ידע מה לעשות. וזה... עד שהוא החליט שהוא תופס את עצמו והולך ויושב ולומד עם כל הכוח, והוא אמר כל הזמן שמה שנתן לו את הכוח הזה זה בגלל שהוא חימם אותו עם הסוודר שלו. בגלל הסוודר הזה הוא לא יכל לחזור, הוא לא יכל לרדת. זה פשוט חימם אותו, לא יכל לזוז מזה. האהבה הזאת שבמקום לצעוק עליו זה מה שהוא אמר לו, בזכות זה הוא חזר בתשובה. ובאותו ראש ישיבה מספרים שפעם אחת היה אחד שהשם מרחם ירד עשה כל מיני דברים נוראים. והוא התחבר לחברים לא טובים. ביום אחד שהוא היה בפורים, המשגיח העיף אותו, אבל בפורים היה מסיבה, אז הוא הגיע למסיבה. הוא הגיע בפורים, הוא התחיל לצעוק, ראש ישיבה, אתה יודע, בתור שכרות, אתה יודע שאני רוצה להתקרב, ואני רוצה לאסוף את הכל, ולהתחיל עם כל הישועות וכל זה. טוב, ראש ישיבה החליט שהוא מקבל אותו חזרה, כי אם הוא אמר לו, תקשיב, אני יודע שאחרי פורים כתוב, נכנס יין יצא סוד, מה שאני יוצא מהלב, זה באמת, לכן אני מכניס אותך. אחרי שנים רבות שהוא חזר בתשובה, והוא נהיה גדול הדור, הלך לראש ישיבה ואמר לו, אתה יודע שאני רוצה להגיד לך משהו, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. ומה אני רוצה להגיד? אתה רוצה להגיד שבפורים לא היית שיכור. זה אומר נכון, איך ראש ישיבה ידע. הוא אומר, אני ראיתי עליך, אתה לא התנדדת, אתה לא... זה, אבל אני ידעתי שאפילו רק אם אתה משחק אותה, זה כבר סימן שאתה רוצה להתקרב. ובזה הוא קנה את כל עולמו ועשה אותו צדיק וחסיד. כי מה היה מזלזל בו, מה היה נשאר ממנו? שום דבר. כמו שמספרים שהיה אחד, שככה שמעתי סיפור, שהוא, השם רחם ירד עד כדי כך שהוא רצה להתחתן עם בת נוכרית. אבא שלו אמר לו, אולי תעשה טובה, בוא נלך למנחה לרב שטיימן, זה הכל, אחרי זה אני משחרר אותך. הולך לרב שטיימן, והרב שטיימן אמר לו, תגיד לי צדיק, היה לך פעם הרהורי תשובה? בקיצור, עשו חשבון שבכל ה-20 שנה האלה, היה לו 40 דקות הרהורי תשובה. הוא אמר, אני מקנא בך שהיה לך 40 דקות הרהורי תשובה. השם יעזור שלי יהיה לפחות דקה אחת הרהור תשובה. וככה מרוב האהבה שהוא הריף עליו, הוא החליט שהוא עוזב אותה, והוא חוזר לדעת. שאל אותו אבא שלו, למה הסכמת ללכת לרב שטיימן? הרי אתה לא רוצה ללכת לאף אחד, מה קרה שלרב שטיימן הסכמת? הוא אמר לו שתדע לך שפעם שהיינו ילדים, הלכנו לבחן אצל הרב שטיימן מסכתות. הבחנו על כל בבא מציעא. הרב שטיימן שאל אותי, אולי אתה יודע איזה פרק אורזים? אמרתי לו, לא יודע. אולי אתה יודע איזה מסכת אורזים? לא יודע. אולי אתה יודע איזה סדר זה? לא יודע, שום דבר לא יודע. אחרי הבחינה, הרב שטיימן קורא לו, אומר לו, קח 3 סוכריות. אומר לו, הרב, למה? אבל לא ידעתי. הוא אומר, נכון שלא ידעת 3 שאלות, אבל בזה שענית לא יודע, הראית שאתה רוצה לענות ואתה לא יכול. כלומר, מהאהבה הזאת שהוא אמר לו את התשובה הזאת, זה נתן לו כוח, ולזה הוא הגיע לרב שטיימן, לכן הוא חזר בתשובה. מה זה יכול להיות? שום דבר. סיפר מלמד אחד, שפעם אחת הוא נכנס ללמד, היה ילד שהיה יתום, והוא נפל על הרצפה, הוא לא רצה לדבר עם אף אחד. והמלמד אמר, מה עושים? הוא הלך למנהל, המנהל אמר לו, 2 סתירות תביא לו. אבל הוא לא אחז מ2 סתירות. אז הוא כתב פתק לילד שנמצא על הזה, איך אתה מרגיש? הילד התעלם. אחרי חצי שעה ילד כותב לו חזרה, קשה לי. הוא כתב לו חזרה בפתק, אני מעריך אותך, אני סומך עליך שתגדל. לאט לאט הוא חזר לעצמו, ובסוף הוא נהיה בחור ישיבה, והוא פגש אותו.
והוא אמר לו, אולי אתה יכול להביא לי הוא סיפר לו שתדע לך שהפתק שלי קשה לי, ואני אוהב אותך, אני מעריך אותך, נמצא אצלי כל הזמן בארנק, ומזה אני מתחזק. אם היה נותן לו 2 סתירות, מה היה קורה ממנו? לא היה יוצא ממנו שום דבר. כי רק מתוך אהבה וחינוך אפשר. אבל זה תלוי בבן אדם, כי לפעמים בן אדם חושב שהוא כלום, אז הוא כלום. מספרים שבזה היה אחד סטיב גולר, אחד מורה, שהוא קיבל את הציונים לפני תחילת שנה, קיבל את הציונים של כל התלמידים. הוא רואה את כיתה של מובחרים, 97, 90, 91, 100, 103, טוב, הלך והשקיע בהם, כי הם מובחרים, יצאו כולם בומבות שבבומבות. אחרי השנה אז, המנהל אומר, תדע לך, לקחת אנשים מוחלשים מאוד ועשית מהם מילואים. איך עשית את זה? מה פתאום מילואים? הבאת לגיליון ציונים. מה פתאום גיליון ציונים? זה היה הארוניות שלהם. מספר ארוניות. 91, 92, מספר ארוניות, זה בכלל לא היה 100. בכלל לא היה ציונים, אבל בגלל שהוא חשב שהיה ציונים, אז הם נהיו הכי חזקים שיש. כי איך שאתה תאמין בילד שלך, ככה אתה תהיה. ולכן כתוב שאדם שמחזיק תורה, למה כתוב מחזיקי תורה? כי אדם שמחזיק תורה, לא התורה הוא מחזיק את התורה, התורה מחזיק אותו, זה כמו שאדם תופס משהו כדי להאחז. מספרים שרבי יצחק אלחנן סקופטר היה גדול הדור, הרב של קובנה, שהוא היה בחור, היה איזה יהודי שהיה לידו, והוא שאל אותו, הוא אמר לו, הנעליים שלי קרועות, אולי אתה יכול להביא לי את הנעליים. לא רצה, אמר לו, אני לא רוצה. לימים הוא נהיה הרב של קובנה, ואותו יהודי היה גם גביר גדול, והם הלכו פעם אחת, היה איזה גזירה בשלטונות, והשלטונות שם נהנו מאוד מהחוכמה של רבי יצחק אלחנן. אמר אותו יהודי לרבי יצחק אלחנן, הייתי מאוד רוצה לקנות לך איזה חלק בעולם הבא, שאני אתן לך משכורת ואתה תיתן לי חלק. הוא אומר, עכשיו שום דבר. אז שביקשתי נעליים לא נתת, עכשיו כבר שום דבר, זהו. בוז יבוזו לא. כמו שמספרים, שהיה פעם אחד שהיה לו ילד, שהיה סטודנט, והוא החליט שהוא רוצה ללכת ללמוד בלייקווד. ואותו יהודי היה מאוד אכפת לו, אז הוא אמר לו, טוב, אני נותן לך 5 שנים ללמוד בלייקווד. למד 5 שנים, ואז היה צריך להתחתן. אז הוא אמר לו, תדע, אני נותן לך עוד 5 שנים. בחופה שלו האבא קיבל דום לב, ועשו לו החייאה. אחרי 5 שנים, באותו יום שאותו בחור חזר לבית, נגמר לו החיים והוא נפטר. התברר שלא הוא החזיק את הבחור, אלא הבחור החזיק אותו בזה שהוא למד תורה. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה. אומרים, כתוב במדרש, שצדיק יוצא מהעיר, פנה זיווה, פנה הדרה, יוצא הכל. מספרים, הרי בכל דבר יש פשט, רמז, דרש, סוד. גם בפשט עצמו, יש גם 4 חלקים. יש פשט שבפשט, רמז שבפשט, דרש שבפשט וסוד שבפשט. אותו דבר גם על זה הדרך, על רמז ועל דרש ועל סוד. אמר פעם אחת רבי יהודה פתאיה, אל תהיו כסוס פרד אין אבין. פרד זה פשט רמז דרש. אל תהיו כסוס פרד, רק פשט רמז דרש. תהיו גם סוד. ככה הוא המסביר. בכל אופן, יש כזה דבר שכתוב, שלפעמים אנחנו רואים אנשים שהולכים ומחליטים לעשות משמר. מחליטים עכשיו הלילה, כל הלילה יושבים ולומדים. פתאום הם מתחילים לשבת ללמוד, במקום ללמוד הם מתחילים לדבר. עד כדי כך. מספר הרב רבי זושה, מה זה נקרא פנה זיווה, פנה אדירה? אומר הרב רבי זושה, פעם אחת היה סיפור בבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש נסע עם אלכס, העגלון שלו. והם נסעו, כמו שכל פעם היה אומר לאלכס תיסע, והיה קפיצת הדרך והכל היה בסדר. הם נכנסו לתוך היער, ובאמצע היער פתאום אלכס קם עם חרב ואומר, רבי, בקשה האחרונה, אני הורג אותך. הוא אומר, תן לי לקרוא קריאת שמע. מה קרה? אלכס כל פעם היה בסדר. התחיל לקרוא קריאת שמע עם ייחודים וזה. טוב, וזהו. אז הוא אומר לאלכס, אני מבקש ממך בקשה, אין בעיה, תהרוג אותי, אבל תיסע עוד 30 מטר. שם תהרוג אותי. טוב, אלכס אמר, מה אכפת לי, אני אסע 30 מטר, מה שהרב אתה רוצה, העיקר שאני אהרוג אותך. נסעו 30 מטר, וכשנסעו את ה-30 מטר, פתאום נפל אלכס על רגלה ואמר, הבעל שם טוב הקדוש, אני מתנצל שעשיתי כזה טעות, אני לא יודע איך נכנסה ברוח שטות. והתלמידים לא הבינו מה קרה פה. אמר להם, תדעו לכם שפעם היה פה מישהו שרצח באותו מקום, ולכן נהיה רוח של רציחה לכל גוי שעובר שם. כי לגוי יש על חרבך תחיה. אבל אחרי שהוא עבר את 30 מטר משם, אז כבר אין את הרוח של הרציחה, ולכן הוא לא רצה כבר לרצוח. אמר הרבי רבי זושה, לפי זה תבין. רבי זושה שהיה קודש קודשים, ורבי זושה מספרים עליו, שהבעל התניא לפני שהוא התחיל לכתוב את השולחן ערוך הרב, אמר לו המגיד ממזריץ',
לך לרבי רבי זושה, תקשיב איך הוא לומד. הוא שמע איך שהוא לומד את האותיות, ולפי זה הוא כתב את כל הלכות סתם. פעם אחת הם רצו ללמוד חברותה, אז הוא אמר שהוא ילמד אותו ניגלה והוא ילמד אותו ניסטר, ואז הם התחילו ללמוד מאימתי קוראים את שמה בערבית. רבי רבי זושה אמר מאימתי? מאימת! מהפחד של הבורא, והוא התחיל לפחות ולראות עד שהבעל תניא אמר לו, די תפסיק כבר, לא יכול יותר. זה היה הכוח של הרבי רבי זושה. אז הרבי רבי זושה אומר, כתוב במשנה באבות פרק ב' ו', שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לעצים. למה מושב לעצים? הרבה פעמים אנשים יושבים והם לא עוזרים למושב לעצים. אבל תדע לך למה הם לא יושבים, אין בהם דברי תורה, כי היה זה מושב לעצים, היה כבר לפני זה פה איזה לעצים שדיברו ליצנות, ולכן עכשיו אתם לא יכולים לדבר דברי תורה. כי יש רשימוי של המקום. ויצא יעקב באשר שצדיק יוצא מהמקום, אז כל הכוח שלו יוצא משם. ולכן כתוב, בגמרא בסנהדרין צדיק ו', שאברהם אבינו הגיע עד דן, ובדן תשש כוחו. למה? כי היה שם את השכם בן חמור. כביכול הכוח נרשם בתוכו. ולכן הבעלי התוספות גם. בעלי התוספות מספרים ככה, מספרים שישמח משה פעם אחת היה באיזה עיר. וישמח משה היה מריד את העיר, שהיה מדבר דברי תורה, כולם היו בוכים. והיה שתי ליצנים שאמרו, אנחנו לא מפחדים ממנו, ועשו צחוק ולא בכו. שישמח משה אמר, עכשיו אנחנו נגיד עוד משהו, והוא התחיל לבכות עד ששתיהם נמס הלב שלהם. וישמח משה אמר, אני מרגיש איזושהי קדושה מיוחדת באותו בית כנסת. וביררו והתברר ששם היה באותו מקום בעלי תוספות, פעם אחת עבר שם, אחד מהבעלי תוספות, והתפלל שם מנחה, ועד שנים אחרי זה, עדיין היה האור של הקדושה שם שהרגיש שישמח משה. מה זה נקרא קדושה של בן אדם? וכמו שמספרים שפעם אחת החזון איש הלך עם מישהו ברחוב, איפה שעכשיו תחנת מוניות דקה, ברחוב עזרא, הוא אמר, אני מרגיש שפה דיברו פעם דברי תורה. מספרים גם שרבי דוד אבוחצירא, לפני שהוא הלך לנהריה, הלך לשאול את סבא שלו, הבבא סאלי, איפה לקבוע את המקום. הוא הולך למקום ששם היה צדיק. התברר לו שרב אהרון מבלז עלה לארץ ישראל, הוא היה כמה ימים בנהריה. זאת אומרת, אם הוא היה שם, זה מקום קדוש. אפילו שהוא היה כמה ימים. עדיין נשאר אותו קדושה, ולכן הוא קבע את המושב שם. לפעמים שאנחנו עושים משהו, אנחנו לא יודעים שאנחנו מזיקים רק לעצמנו, מזיקים גם לכל אדם שיגיע לשם, ולא דיברנו דברי תורה, אז כל המקום הוא נהיה טמא. השם ייתן לנו כוח שנזכה לקדושה שלמה ולישועת עלמים, אמן ואמן.